תלמוד תורה חסידי. לפחות המוזיקה ברמקול הייתה חסידית. אתם יודעים הילדים הצדיקים שיושבים כאן לא מכירים משהו אחר. כשאנחנו היינו בתלמוד תורה, לא היה שירים. היה פעמון שצלצל, ומי שלא הגיע בזמן, אז קיבל את הטיפול שצריך לקבל כדי להגיע בזמן. היום בסוף ההפסקה יש לך שירים. שחלילה לא להלחיץ את הציבור. כן, בהתאם לזה גם ילדים מגיעים לשיעור. כן. ושם באותו מוסד היה את הניגון, הם היו בני אדם מרגישים. אלא שזה היה בעברה חסידית, שזה נשמע למסיקיס, והרייביס, וכן הלאה. יום אחד, בשעת ההפסקה, עובר יהודי בלי כיפה, חילוני, ועוצר ליד השם. והמוזיקה מתנגנת. והוא מבקש מישהו שיבוא לעזור. ניגש אליו אחד המחנכים. ושאל לו, מה אתה צריך? לא, תשמע, אני יצאתי לפנסיה. יצאתי לפנסיה, זה אומר שאין לי הרבה מה לעשות במשך היום. כן, סתם, לחשוב על זה. שמי שלומד תורה, זה לא משנה באיזה כאילו. תמיד יש לו מה לעשות. תמיד יש לו איך למלא את היום. יצא לפנסיה, גם צריך למלא את היום. אז חלק מהמסלול הוא הליכה הקבועה שהוא הולך כל בוקר באותה שעה באותו מסלול. והמסלול הזה עובר ליד התלמוד תורה. ובכל בוקר, בדיוק בשעה שהניגון הזה מתנגן שם במערכת הכריזה, הוא עובר שם ושומע את הניגון הזה. הוא אומר, הניגון שובה את ליבי, ואני נעמד להקשיב מה פשר הניגון הזה, מאיפה הוא, מה הוא. אני מנסה להבין את המילים, אני יודע עברית, אנגלית, קצת צרפתית, אין בשום שפה את המילים סיקיס ורייביס, מה זה? תסביר לי מה שרים שם. אז אמר לו, מה הבעיה? אני אסביר לך פשוט מאוד, רק סתם מגעיה כזאת, בוא. לקח פתק, כתב לו את המילים, בתיקות, היו בני אדם מרגישים, בתיקות והערבות טוב התורה, משתגעים ומתלהטים. אותו יהודי נדהם ושואל, מה זאת אומרת? יש לכם משהו תורה שאתם כל כך אוהבים אותה, שאתם שרים לה שיר כל כך יפה? כן, בהחלט. והם שוב נפגשים אחרי כמה שבועות, באותה שעה באותו מקום, אותו יהודי חילוני, מספר לו, המשכתי ללכת בדרכי, ואמרתי לעצמי, איך יכול להיות? אני גר באותה ארץ, באותה עיר, באותה שכונה, עם אנשים שיש להם משהו שקוראים לו תורה והם כל כך אוהבים אותה. איפה אני? מה זה הדבר הזה? אני גם רוצה לדעת מה זה. וכך הוא מספר, בגיל 65 או יותר, לראשונה בחייו הוא התחיל ללמוד תורה. הוא חיפש איפה יש שיעור והתחיל ללמוד תורה. אז שני דברים. קודם כל כוחו של ניגון. כוחו של ניגון הוא רק עד כמה שהוא מצליח לחבר את השומע למילים של אותו ניגון. האור החיים הקדוש כתב את המילים האלה, הוא כתב והוא הרגיש מה שהוא כתב בדרגות הגבוהות שלו. וכשהניגון מצליח לבטא את המילים האלה, אז אדם מרגיש, הוא מצליח להתחבר למילים האלה. הדבר השני, שוודאי קשור למקום כאן, כמה יכולה להיות השפעה של כל יהודי שומר תורה ומצוות על הסביבה שלו. ההשפעה הכי גדולה, הכי חזקה שלנו, זה לא לעמוד ולשכנע מישהו. זה רק דבר אחד. אני מסיים בעוד משפט אחד. היה לי תקופה שלימדתי אבל הייתי מוסר שיעורים ברמלה, בראשון לציון, במוסדות שיש שם משפחות. וכשסיפרתי להם על אורח החיים של האורח החיים החרדי הקלאסי, כן, שהילד לומד בתלמוד תורה עד 4 או עד 5 או עד 6, ומגיע הביתה ועוד יש כאלה שהולכים למתמידים, וזה הסדר יום. אז הילדים כמעט בלי יוצא מן הכלל אמרו לי, מה מסכנים,
יום זה חיים, יום זה...